איזה סרטון? לא יודעים עדיין. בתוך הבית. אמרתי, איזה נעשה? אבל את יוצאת עם הסרטון כשאת מכניסה את האצבע באף, זה לא יפה. בסדר. אבל סרטון בפנים, לא במרפסת. עוד מעט היא גם במרפסת. קחי תייר בפנים. נו, אני מצלם אותך. אוקיי, היום אני פה. אייל, לך תראה שמילה. את צריכה להסתכל עליי, אה? ואנחנו עושים סרטון. לאן? כן, תסתכלי עליי. תסתכלי לפה למצלמה. איזה סרטון אנחנו נותנים היום? תחליטי את. שאני מתעסקת איתך משחק, אבל אני עכשיו אגיד את. אנחנו נשאים לך משחק. אבן יהיו מספריים. אבן יהיו מספריים? אוקיי. אבן יהיו מספריים, מה נעשה? נעשה עם אחד, שתיים, שלוש. שלוש. היי. עקפתי אותך. היי. הפסלתי. יאללה. עוד פעם הפסלתי. שלוש. אהה. אנטר אין.